ובעצם אני לבד, אז אני בסגר כל הזמן. הסגר זה משהו רגיל אצלי, זה לא משהו שאני לא רגילה אליו. אני מתמודדת כל הזמן עם קונפליקטים וסגרים בתוך סגר, זה לא קל. איך מתמודדים עם הקונפליקטים האלה בזמן הקורונה? מתקיים היום חיבור מיוחד בין אומנים, מפגש בין מגזרים? במחאת רד אלרט העירו עובדי תעשיית התרבות בכל העולם את מקומות העבודה שלהם. ובעצם התחלנו מלרתום ככה את הגופים הגדולים והמשמעותיים, האופרה הישראלית, הקאמרי, בית לסין, נבימה, סוזן דלה, להקת בת שבע, כ-150 מוסדות מכל רחבי המדינה. אני קצת מתקשה להתחבר לפעולות סימבוליות שהן לא פרקטיות. אני הייתי מעדיף שהאומנים, כמו שאנחנו פתחנו את החצר שלנו, אז שיפתחו את כיכר מלכי ישראל ויעשו שם 100 פינות של הצגות, ושליד כל פינה יעמדו 10 אנשים, ושעיריית תל אביב תממן את זה. להגיד לך שאני משתתפת במחאות, הולכת לתל אביב וזה, לא, אני לא מרגישה חלק בכלל. וגם ככה כל התקציבים וגם לא נפרס כשווה, אז אין לי כל כך מה לחפש שם. צערי הרב כמובן, וזה מובן מאליו, שאנשים ימקמו את ההישרדות הפיזית לפני ההישרדות הרוחנית. אני תמיד כרכתי את זה בזה, אני תמיד אמרתי, אתה לא יכול לשרוד פיזית אם אתה לא שרוד רוחנית. בואו נתחיל מפה אם יש עולמות תרבות של החברה הערבית. הרב, מג'דיד, 35,000 איש ואין להם אולם תיאטרון. זה נורא חבל. ואני חושב שמן הראוי שבעלי הדעה והמאה במדינה כן יעשו מאמץ אדיר לחבר תרבויות ולאפשר מפגשים תרבותיים שיעשו שלום אמיתי דה פקטו, שישחרר את כל הצרכים האלימים שלנו. וגם את השאלה הזו, האם אנחנו חלק מהחברה ומהאמנות שנמצאת פה, ישראלית. הם לא רוצים שכאילו הקול שלי ערבי יעלה על הבמות הישראליות, כי הם נגד הכיבוש, ואני גם נגד הכיבוש, אבל זה לא אומר שאני לא עליה לבמה, ואגיד את מה שיש לי להגיד, את הסי שלי ולהשפיע ולהגיד, לא, יש דברים אחרים, בואו תסתכלו. אני חושב מוסדות תרבות בישראל צריכים לעבוד במשותף ביחד, כצוות, כארגון משותף, ולא כל אחד ידאג רק לעצמו. צריכים לחשוב איך לשתף פעולה גם ביניהם. מוזיאון תל אביב ואום אל-פחם, מוזיאון ישראל ואום אל-פחם, אום אל-פחם וגלריה גורדון. להביא קהל מתל אביב לאום אל-פחם שהולכים בדרך לעין חרוד, עד שכולם יחזרו לעולם התרבות ויבינו שעולם התרבות הוא מאחד גם בימי הקורונה וגם בימי התברואה מקורונה. והשיטה הזאת המסחרית שמתקיימת פה בישראל אולי תצטרך להשתנות ואולי תצטרך לעבור איזשהו שינוי וחשיבה מחדש על החוקים האלה של מה מניע את התעשייה הזאת, מאיפה מגיע הכסף ומה סדר העדיפויות של הציבור בישראל ושל המדינה כלפי עולם התרבות. יכול להיות שעולם התרבות יהפוך לדיגיטלי? שאנחנו ממש רגע לפני הצגות בהם נהיה בבתינו ונרכיב משקפי תלת מימן? החוקיות של הבמה היא חוקיות של מפגש כאן ועכשיו. אני לא רואה אפשרות שהדבר הזה יתנדף מהעולם, כי אם לא ניפגש פה, לא ניפגש גם אחד עם השני, אם לא ניפגש אחד עם השני, אז לא ייפגש גבר עם אישה, ואם לא ייפגש גבר עם אישה, לא יהיה הדור הבא. לא יכולה לחיות בלי במה, אז להגיד לי דיגיטלי וזה סבבה, זה עונה על צרכים, אבל לא כמו לנשום את האנשים, להריח את הבוסים שלהם. באתי להשפיע, אז אני רוצה גם לראות משפעים בתוך היצירה שלי, ולא מאחורי איזשהו מסך כמו רובוט. ימי הקורונה שמו זרקור על הכאבים, הפערים ואפשרויות הצמיחה בעולם האומנות. פתיחת המסך היא הזדמנות להרחיב את שיתופי הפעולה ולקרב בין אנשים.